אנחנו ממשיכים בקוקטייל שלנו, והפעם עם מנה אחרונה שנקראת סנט אונורה. סנט אונורה, מנה אחרונה, מנה צרפתית, מסורתית שלהם. ואנחנו נתחיל עם הבצק רבוך, קמח לתוך המיקסר. יש לי כאן על האש חלב, חמאה, מים, סוכר ומלח. אנחנו מחכים שזה ירתח. מסה רותחת, חמאה נמסה. מכניס פנימה לתוך הקמח. נתחיל לערבב במהירות איטית כמובן. ובהדרגה אני כבר משלב את הביצים. שימו לב איך שהתערובת משתחררת מדפנות הקערה של המיקסר. אני מוסיף את הביצים בהדרגה. תערובת שהפחזניות שלנו מוכנה, בודקים את זה בצורה כזאת, שימו לב, איך אנחנו בודקים שהתערובת שלנו מוכנה. יש לנו כאן שק זילוף עם צנטר חלק. מכניסים פנימה את הבצק רבוך שלנו. אנחנו רוצים ליצור פרופיטרולים קטנים. אותם אנחנו נמלא בקרם. בדרך כלל הפרופיטרול הוא יותר גדול, אנחנו הולכים למיני בגלל הקוקטייל, אנחנו רוצים מנות קטנות. יש לנו כאן בצק אלים, כמובן שהכנו אותו מראש, רידדנו אותו לעובי של 2 מ"מ. יש לי כאן את התערובת של הפחזניות, אני עובר רק על הקצוות. מכין להם מעין קן. נסיים את זה. נכנס לתנור מחומם מראש ל-175 מעלות למשך 14 דקות. פחזניות שלי בתנור, אני מתקדם עם המילית. שמן מתוקה, אינסטנט פודינג, סוכר, מעט מי ורדים. יש לנו כאן פחזניות פרופיטרולים שהם אפויים. לוקח שק זילוף, מסדר. פשוט ממלא צורה כזאת. ממלא את כל הפחזניות. אם אתם רוצים לפני זה, במקום לתקוע את הצנטר לתוך הפחזניה, אפשר עם סכין טורנה ליצור חור קטן, פתח, וזה מקל על המילוי. ובכל מקרה אני ממלא את זה, ואני מרגיש שזה פשוט מלא לי ביד. בצורה כזאת. אני מסיים למלא את הפחזניות, וזה הולך להקפאה. אנחנו נבדוק מה קורה עם הסירופ. סוכר שלנו, סירופ סוכר עם גלוקוזה, סוג של קרמל. אנחנו מגיעים לטמפרטורה של 120 מעלות, אנחנו מוסיפים את הצבע האדום, ואנחנו צריכים להגיע לטמפרטורה של 160 מעלות. יש לי כאן את המתחום. הסירופ שלנו הגיע לטמפרטורה של 160 מעלות, ואנחנו מתחילים להרכיב את המנה. יש לנו כאן פחזניות שהן קפואות. בעזרת סכין, אני לוקח. מכניס אותם לסירופ בצורה כזאת. אתם זוכרים שהיינו ילדים, היינו אוכלים את התפוח המצופה בסוכר? זה אותו דבר. אם פספסתם משהו בדרך, אתם יכולים למצוא את כל המתכונים באפליקציית המתכונים של ערוץ האוכל. ואם גם לכם יש מתכון מנצח, שיכולנו אותו, אולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת מוצרים קטנים למטבח זה אייגה והמקור. ככה אני ממשיך עם יתר הפחזניות שלי.
כמובן שאם נשאר לכם סירופ סוכר, אתם יכולים לשים אותו בצד, הטוב ביניים הוא נצמד, ולהמשיך לחמם אותו שוב ושוב. אין שום בעיה שזה יישאר בצד בטמפרטורת החדר במשך חודש ימים. יש לי כאן תחתיות של בצק עלים, שאפיתי מקודם. גם אותם שטובל בסירופ, בצורה כזאת. מדביק 3 פחזניות קטנות. ממש צריך להיזהר על האצבעות, הסירופ חם. אנחנו מניחים את הסנטנורי שלנו על צלחת הגשה. טאץ' אחרון של שמנת מתוקה. אותו הקרם שיש לנו בפחזניות. אני מזכיר לכם, סיבת קוקטייל זה חייב להיות קטן. מי שמכיר את המנה הזאת, שנוסע הרבה לפריז, הוא רואה מנה טיפה יותר גדולה. כל המתוקים שלנו קוקטייל מוכנים, זה הזמן להסתובב בין האורחים, ועד הפעם הבאה, שיהיה בתיאבון. אני מקווה מאוד שנהנתם. להתראות.